שלום לכולם, יש את הדרכים להילחם. או אם להתנגש פיזית, זה נמשל לקרן שנוגחת, או לקחת לרוקן את הפנים של הצד השני, שנחיל אותו ויעבור דרכנו, וזה שופר. אנחנו צריכים בגמרא את שתי הדברים האלה כדי שנוכל לתקוע בראש השנה. את שיקרא גם קרן וגם שופר, אומר החתם סופר. הקרן גימטריה אפר, היא מתבלט, השחיקה. החומר של השופר הוא לעולם לא מתבלה, כי הוא אוויר. אז זה הנשק האולטימטיבי, הנשק העתידי. קרן ושופר ביחד, אומר החתם סופר, זה 930. זה מוסיף חיים לאדם. מה הכוונה? הוא אומר שהקדוש ברוך הוא נתפשר עם האדם, כן? נתן לו אפשרות לחזור בתשובה, להפך את הפנים שלו, וממילא זה שופר. קרן ושופר ביחד זה 930. היכולת להכיל את הצד השני, להכיל שינוי פנימי בתוך המציאות, עם הזיכרון של הקרן מסביב, שזה אנחנו רוצים לתת גבולות, שניהם ביחד הם אלה שמעריכים חיים ונותנים חיים. יהי רצון שנדע לשמוע את הקולות הטובים, את השופר שהוא גם קרן וגם שופר, נדע להכיל את הנקודת חיים של הצד השני, להכיל אותה שתעבור דרכנו, וכך אנחנו נוכל לנצח את כל המאבקים, את כל המלחמות בצורה יותר פנימית, ושתהיה שנה טובה ומתוקה ושבת שלום.